שמואל, שלום. שלום אחי. באנו לשמוע הרבה דברים שהרב יכול לספר לנו על הרב אבא. וואה, אני לא יודע מה. זה כל החיים סיפור אחד גדול. כל רגע בחיים זה סיפור. אפשר מהילדות, אפשר מהנערות. אז אולי נתחיל מההתחלה. בבקשה. מתי אתם כילדים קולטים מהחלה שלכם, כן? מתי אתם קולטים? שזה אבא. שזה מיוחד. אבא. נספר את הרגע שלי. שזה רגע שעמם אותי לגמרי. הייתי בגיל 6. אני חושב, עד אז הייתי בטוח שכל כל האבות הם כמו אבא שלי. מה זאת אומרת, מה זה? כולם הם הכי טובים. ואני יכול לספר עד גיל 6, אין ספור סיפורים, אבל בגיל 6 אני זוכר שהיינו בכיתה א', הלכתי יחד עם אחי לבית של חבר, ואנחנו רואים את האבא שלו שוכב על המיטה ולא עושה כלום. כאילו לא לומד, לא עוזר לאימא, לא לומד עם הילדים, לא עושה מה, כלום, סתם ככה יושב לו כזה, בסדר. אני מסתכל עליו במין מבט כזה תמיע, כאילו ראיתי איזה בן אדם עם 10 עיניים. אתה לא מאמין שיש דבר כזה בעולם, גם מה? מבזבז מה? מסתכל עליו ככה, לא מבין מה קורה. אז הוא רואה שאני מסתכל עליו ככה, ירגיש נבוך, הוא קלט אותו. האבא. אותו, כן, אבא של חבר. ואז הוא אמר לי, תראה, זה לא כולם כמו אבא שלך. ואני לעצמי אומר, למה לא? למה לא כולם כמו אבא שלי? רגע, מה, הוא לא... מה מפריע לו? שישב ללמד עכשיו, למה לא? שיעשה משהו. למה הוא מבזבז זמן? לא הבנתי את זה. אחר כך כן הבנתי. עכשיו אני שוב לא מבין. אני רוצה להישאר כאילו בתור ילדים. היה לכם ויכוחים איתו? זאת אומרת, לא תמיד הסכמתם. בוודאי, מה זה? מה זה? ואיך זה מתנהל? להתווכח עם הרב אליהו, איך זה עובד? שאלה אחרת, היה לנו הסכמות איתו? מה זאת אומרת? ודאי. היינו יושבים עומדים איתו גמרא, והיינו מתווכחים אותו על שולחן שבת, והבנים שלי מתווכחים איתו. לא תגיד, אני ילד, לא הכרתי את אבא שלי. הנכדים שלי הכירו, הרב ראשי לישראל. היו דנים איתו, לומדים איתו, מתבקרים איתו. רגע, רגע, אני רוצה לדעת, אבל ויכוחים קצת אחרים. הרב שמואל, הוא היה קורא לך קצת אחרת. בוא לשולחן, מהר, בוא לשולחן, לא לרדת מהשולחן. היה דברים כאלה? לא יודע, מה זה? ואיך זה עובד? לא רוצה. יש דבר כזה? כן. ואיך מתמודדים לא רוצה של ילד אצל הרב אליהו? הוא היה אמר לי ככה, אני לא אגיד לך עוד פעם. למה, אם אני אגיד לך עוד פעם, אז אתה תעבור כיבוד אביהם. אני לא רוצה שתכתב כיבוד אביהם, אז אני לא אגיד לך עוד פעם. ואין סיכוי שאתה לא חוזר בריצה. לא, אתה יודע, אתה חושב רגע. רגע, מה הוא אמר? אז הוא אוהב אותי, זאת אומרת. כי הוא לא רוצה שאני אפול בכיבוד אביהם. כן. אם יגיד לי עוד פעם, אני לא אשמע. ואני כאילו עברתי... אתה מבין, זה פתאום אתה... אתה עובד בהפוך. האמת היא שמאוד אהבנו אותו, תור ילדים. אז היה אבא מאוד כיפי. טיולים. שנייה, רגע, שנייה, לא. פה, איך הוא מספיק להיות אבא? לא, רק, השאלה בעצם, בסיור שלנו היום, בכל התקופה הזאת שאנחנו מדברים עם הרבה אנשים, הוא היה אבא של בית ספר נועם, והוא היה אבא של, בית ספר נועם, אני אומר, קניש המסוימת, הוא היה של כל הילדים, והוא היה אבא של הנוער, והוא היה אבא של החולים, והוא היה אבא של... איפה אבא שלך? ב-100% אבא שלי. וגם, אני אגיד לך, גם כשהיינו רואים שהוא מקדיש אין סוף זמן לאנשים אחרים, אף פעם לא הבנו שזה על חשבוננו. בתור ילדים, אני זוכר, משעה 7 בבוקר שהוא חוזר מהתפילה, עד 9:15 שהוא הולך לבית הדין, מגיעים לבית הזה 100 אנשים, או 200 אנשים, ושאלות, טוטוטוטו כזה רכבת, ואתה מה עושה? מגיש לה לא קוסטי. שיהיה לו לשתות משהו כשאנשים מגיעים. אתה לא מרגיש שזה לחשבון שלך. האנשים האלה מגיעים לביתה? לביתה. באים לביתה ב7 בבוקר, אתם עומדים בתור אחד אחרי השני, כל אחד שתי שאלות. זהו. והרב עונה לכולם, אחד נכנס חזור לכולם, חסים יוצאים, ואתה מתרגן לבית ספר. אז איך זה? איך זה שעם כל הזמן הזה, איך זה פרקטית? יש 24 שעות ביום. תן לי את הסדר יום. של הרב. כן. קם בנץ.
אגב, אנחנו לא היינו קמים בנץ באופן טבעי. אתה רוצה תקום, לא רוצה אל תקום. כאילו לא מהירים אותך תקום בנץ וזה. אם לא היינו קמים, אז היה בשנך בשבע, הוא אומר לי, הוא בשש, יש מניין אתה רוצה פה אצל האשכנזים, יש פה אצל החסידים, יש פה זה. אתה יכול לקום בשמונה וחצי, אני אומר לך, בשמונה וחצי יש מניין וזה. הוא לא אומר לך, תקום בשמונה וחצי אתה חייב לקום. אין, אף פעם. הוא חוזר מהתפילה, מגיעים אנשים עד שהוא צריך ללכת לבית דין, תשע, תשע ורבע. תשע ורבע הוא רץ למטבח, היא מכינה לו איזה חביתה ומשהו. מתפלל שאף אחד לא יבוא עכשיו, למה אם מישהו היה מגיע באמצע האוכל, הוא היה עוצר ורץ לבן אדם. ואמא הייתה אומרת, משהו לאכול ארוחת בוקר, תאכל, תשתה משהו, הכוס קפה לא גמרת. ומיד רץ לבית הדין. חוזר אחרי הצהריים. ואז הוא היה יושב, כותב את פסקי הדין. הוא הולך לשיעורים, ושיעורים, והרצאות, וכל מיני אזכרות, ובית הספר וכו'. ושאלות אנשים באים, זה רב השנים, עד שנהיה רב ראשי. כשנהיה רב ראשי זה נהיה יותר, פחות בית דין, יותר רבנות ראשית, אבל חיים מאוד אינטנסיביים. פעמיים, שלוש בשבוע היה נוסע מחוץ לעיר לשיעורים, הרצאות, ברכות, וזה, כנסים, חיזוקים. זה אבא שמשחק? בטח. מה היית משחקים? טוב, למדתי שחמט ודמקה. בצורה קבלית או בצורה... פשוטה לגמרי, להבין. אבל לא היה מעט בזה, זה זמן. הרבה סיפורים. ים של סיפורים. אני זוכר, הדבר הראשון שאני זוכר ממנו, שאני מטפס לו על הבטן, בתור ילד, הוא זוכר במיטה, מטפס לו על הבטן, הוא מספר לי סיפור. תולד קטן, אני לא זוכר, לא יודע להגיד גיל. שנתיים, שלוש, לא יודע. כל לילה, סיפורים ושיגעון, כל לילה. מתי הוא מספיק ללמוד תורה? אין דקה, לא היה דקה, אני אומר לך, תקשיב, אחי. אני הכרתי את אבא שלי, מילא יודע איזה גיל, עד שהוא הלך לבית עולמו, לא ראיתי דקה אחת מבוזבזת. לא הייתה דקה אחת מבוזבזת. להקדיש לילדים זה לא לבזבז זמן. לשבת עם הילדים, עם הנכדים, אתה יודע? כל הנכדים, הכי פספוסים, הכי קטנים, מכירים אותו באהבת עולם. למה? הוא מתייחס אליהם, הוא מספר להם, הוא מדבר איתם, הוא עונה להם, הוא מקשיב להם. מקשיב. ילד בן שלוש מדבר איתו, הוא מקשיב לו. לא יאללה יאללה, מקשיב, כן. מבין אותו, מרגיש את הנפש שלו. יש לי אחד הילדים שלי, היה אורח עד שובב, מיוחד, כולם משובבים, אבל הוא היה מיוחד. ואני זוכר שפעם באנו פה, שולחן, והוא לא יכול לשבת על כיסא. דקה יושבת על כיסא, בום, קופץ, טרץ, וטרוצץ, סופר את כל העציצים. ואני בתור בן, לא נעים לי שהבן שלי ככה הנכד, הורס את הבית, רץ אחריו בכל פינה, אמר לי, אבא שלי אמר לי, תעזוב אותו. הוא אומר, אבא, תראה איך הוא משתלם. הוא אומר, אתה לא רואה שהוא... תן לו, זה הבן אדם, זה הילד. תן לו את המקום שלו. והפך לי את הראש. אני חשבתי להילחם איתו מהילד שלי. אני לא. תגדל אותו במקום שלו. איפשהו, עם הכוחות, עם האנרגיות שלו. תן להם להתפתח, נכון. ברוך השם, היום הוא רב חשוב. אבל דווקא עם כל האנרגיות וה... מיוחדות, המיוחדות שלו. כל הילדים אוהבו אותו, כי הוא הבין אותם. אז הרב בעצם משתדל להנהיג את הבית בצורה הכי נורמלית שאפשר, תוך כדי כל הלחץ... לא היה לחץ קטן. לא היה לחץ. גם היו פה 100 אנשים לא היה לחץ. איך זה? היה חיוך, היה נחץ. אדם נכנס לרב, אפילו שתי דקות. היה מרגיש שהרב נותן את כל התשומת לב שבעולם. לא היה פה אף פעם לחץ. אתה יודע, אני אף פעם לא ראיתי אותו צועק. מעולם לא שמעתי אותו צועק. למרות שאני יודע שהוא צעק פה ושם כמה פעמים, אנשים מספרים לי. אבל גם הסיפורים הוא צעק בשביל לעורר דברים מסוימים, זאת אומרת, זה לא היה... לא, אני שמעתי סיפורים, אנשים סיפרו לי שהוא צעק פה והוא צעק שם. אני לא זוכר אותו צועק. בטח לא זוכר אותו כועס.
הכל היה בכזה חיוך, ורוגע. מה שאתה זוכר ממנו זה חיוך. אתה יודע מה? בשבעה ישבנו פה. לא נעים לי, אתה יודע, כל הזמן אנשים היו מחייכים. אתה אומר, מה אתה, שבעה, אתה יושב על הרצפה, בגדים קרועים, מה אתה מחייך? אתה רק רואה אותה, אתה... אני אספר לך משהו מעניין, מצחיק ומעניין כאחד, לא יודע איך תקרא לזה, היינו לומדים איתו גמרא. אני ילדים כאלה, כמו כל ילד, אתה יודע, אולי לא מיוחדים, כל הילדים. אתה לא רוצה לשבת כיישבת ככה, כמו בכיתה, אתה רוצה ללמוד גמרא עם אבא. אז אבא לומד יושבים בספר, ואתה עושה עמידת ראש, או שוכב על הגב, או מגלגל על הספה, וזה בכלל לא מפריע לו. אתה עושה מה שאתה רוצה, הוא שואל, אתה עונה, אתה עומד על הראש ועונה עליו, וזה בסדר גמור. ואם אתה לומד, אתה אומר לפעמים, קורה, סברה, אתה אומר שטות. אף פעם הוא לא היה אומר לי, אמרת שטויות. בחיים לא. היה אומר לי, סברה, בוא נבדוק אותה. מה נראה לך? איך זה עומד ככה וזה, ופתאום הוא אומר, אבא, לא, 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 אני חוזר, אני חוזר, אני חוזר לי. אבל אף פעם הוא לא אמר לי, טעית. תמיד נתן לי להבין את זה מעצמי. אתה יודע כמה זה חשוב? אתה מקבל ככה, מקבל ביטחון. אני גם קראתי בספר של הרב, שעל תלמיד שמספר שכשהם היו טועים, אז הוא לא היה אומר לו, לשואל את הבא, מה, אתה יודע את התשובה שזה? לא, הוא היה אומר, טוב, אולי זה לא המקום, אולי אני טעיתי, זה לא המקור. זאת אומרת, הוא תמיד דאג לא לתת לה הרגשה לילד, שהוא אמר, כמו שהרב אומר, איזה שטות, או שהוא לא יודע את התשובה. זה הסיפור, אני שמעתי ממנו ביום שהוא נבחר להיות רב ראשי. זה הסיפור שהוא סיפר עם הטורמוסים. אתה מכיר את הסיפור עם הטורמוסים? לא. זה סיפור, הוא היה ילד. יתום. כן. אני מכיר. לא, אבל הרב מספר. אני שמעתי את זה ממנו ביום שהוא נבחר להיות רב ראשי בישראל. בדרך חזרה מהיכל שלמה הביתה, הוא סיפר את הסיפור הזה. אני לא אשכח את זה בדיוק בצומת על הרמזור. הוא סיפר על זה שהוא הולך ל... לא היה אוכל, אבא, האביב, הרב המקובל, הרב סלמן, נפטר. ולא היה בבית מה לאכול. והיו כאן שבעה ילדים בבית. והוא הולך למכור טורמוסים. וראה אותו איזה מישהו מוכר טורמוסים, ואמר לו, לא חבל, תלמד תורה. אמר לו, מה תלמד תורה? אני צריך... להתקיים. להתקיים, והמשפחה, אמא. אז הוא אומר לו, כמה אתה מרוויח מכל קילו? מיל. כמה אתה מוכר? שני קילו? אתם לך שני מיל. אמר לו, בסדר. בתנאי שתלמד איזה בעל פה פרק משניות. אמר, הלך ללמוד, למד, חזר, אמר את הפרק משניות בעל פה, התחיל לבחון אותו, הברטנורה, רש"י, זה, תוספות יום טוב, לא ידע. אז אמר לו, הפסדת את השתי מיל שלך. הוא יצא מהמבחן, התחיל לבכות. אמר, בכיתי, מה אני אעשה עכשיו? הלך החומוס, הלך השני מיל, הלך הכל, מה יהיה? ואז הוא ראה אותו שם, רב אפרים הכהן, הוא אמר. ראה אותו ואמר, מה קרה? למה אתה בוכה ילד? בקושי נחנק, וזה סיפר לו. הלך הרב הזה לאותו אדם שבחן את הילד, ואמר לו, תגיד לי, אתה את הרש"י יודע, את הברטנורא יודע, בוא נבחן אותך. התחיל לבחון אותו, לא ידע. הוא אומר, מה אתה בוחן את הילד? וכל אלמנה ויתום לא טענו, לא כתוב אצלך בתורה? אמר לו, חטאתי, עוויתי, פשעתי. אמר לו, לא חטאתי, עוויתי, פשעתי. קח על עצמך לפרנס את הילד הזה שילמד תורה. הוא הרגיש מה זה שלא מתייחסים, והוא החליט כנראה... לקחת את זה לחיים. אני אספר לך סיפור, אודי. אולי הסיפור הכי מצחיק, אבל הכי חשוב. זה כל כך חשוב, אתה כתוב, שפת אמת תיקון לעד. דבר אמיתי, הוא נשאר לנצח, נכון? בסיפור שאבא שלי עשה לי, אני עשיתי לכל הילדים שלי, והילדים שלי
כולם עושים לילדים שלהם. בדקתי אצל אח שלי, אותו דבר. מה הסיפור? משהו פשוט. כשהיינו קמים בבוקר, היה קר לפעמים, חורף. האבא היה לוקח כלי, שם מים זה, מים קרים, מרתיח קומקום של מים חמים, שם בתוך הנטלה, כדי שיהיה ככה כזה נעים וזה. היינו קמים, הוא אומר, הכנתי לכם מים, ונטילה חמים, אתם רוצים? פושרים וזה. היינו קמים ככה, זה קר. אתה רצית להרגיש את המים החמים בידיים, נכון? זה כיף כזה. היה אומר, רק שנייה, תשימו אצבע קטנה, זה החום שאתם רוצים? לא, אבא, זה פושר, חכו, חכו, מוסיף מים רותחים. זה החום? לא, אבא, זה חם, מוסיף מים קרים. זה החום? כן, יאללה, זה חנטילה. ואתה מרגיש, אך, זה בדיוק מה שאתה אוהב. הוא רצה בזה להראות את החיבת מצווה. לא להראות, הוא אהב אותנו, וזה משהו. בלי להראות שום דבר. ככה. ואתה יודע, מה אתה מרגיש בזה? שאבא פשוט מבין אותך. הוא לא קופה את עצמו עליך. אמא לא הייתה בבית לפעמים. אמא הייתה... כל ילד, אתה צריך שמירת הריון. זה הרבה חודשים משכב, לא לזוז מהמיטה. ואבא היה גם אמא אז. אז איך זה ארוחת ערב? בואו, מה אתם רוצים לאכול? מה אתם רוצים? חביתה? איזה חביתה? קשה? כמה קשה? כמה מלח? ככה. מה? ואתה מרגיש כבוד שמכבדים אותך, שמקשיבים לך, שדעתך חשובה. איפה אתם רוצים? הכל היה כזה. אבל אתה יודע, ותוך כדי, אתה יודע, אני רק חשבתי פעם, כמה למדתי ממנו בתור ילד, לא יאומן. היית מטיילים? בטח. איך היה זמן? מה זאת אומרת, איך היה זמן? זה תיאום, הרב שמואל מרים בתור ילד. שמוליק הקטן מרים טלפון לרב זעפרני, נניח זה מתאים בזה. הרב זעפרני, אולי יתפנה לי זמן ביומן, אנחנו רוצים לצאת טיול לטבריה. לא, מה פתאום, לא. זה לא ככה, זה היה זמנים שהרב היה אומר, יאללה מטיילים. היה לוקח אותנו, תהיו בטח יהיה קטן בהתחלה, שהיינו ילדים קטנים. והיינו נתנו יד, הולכים שנינו, מדבר איתנו בדרך סיפורים, מספר לנו על העולם, מספר לנו שאלות, כל מיני, יש לנו כל מיני שאלות, מה אתם אומרים, איך הייתם אתם אומרים במצב כזה, שואל דעתנו, והיינו, כאילו, כל הסוגיות מעניינות של החיים. של הסוגיות, עכשיו אתה יודע שהסוגיות מהגמרא, היום אני יודע, אבל אז היה נשמע כמו סיפור. היה לו זמן לעשות לכם יום הולדת. אני בתור אבא רואה, יש ימי הולדת בלי עין הרע בבית. לא תמיד לפנות לזה עכשיו... לא היה בחיים יום אחד, ילד אחד, שכח את יום הולדת שלו. לא היה. שזה אומר מה? תמיד היה יום הולדת יושבים יחד, זה בדרך כלל היה... תמיד היה משהו שאתה מסתכל מאחורה, זה היה שיעור. אבל אתה מסתכל באותו רגע, זה היה כיף. תמיד הוא היה עושה לי אימא יום הולדת. זה היה, חביבי, זה היום הולדת שבעולם. היה כותב לה מגילה. כל שנה, כשתראה את אימא, בקש שתראה לה, תראה לך מגילה. תשמע לי. זה הכי, מגילה. כל שנה, כותב לה מגילה. כמו מגילת אסתר כזאת, לקח מדביק דפים אחד לשני, קושר אותם על פרח, כותב לה שירים. וואי. והיא מביא לה את זה, והיא הייתה קוראת את זה, לכל מיני, כל מיני סיפורים ורמזים, וזה, ככה, כל שנה. קורא לה מתנות כל פעם, דואג להביא לה משהו מיוחד. אני זוכר פעם בתור ילד, אז עוד לא היה עוז בעולם, תנור אפייה. יום אחד הוא אומר לי ולאחי, בוא נקנה מתנה לאמא. תנור? הלכנו שנינו, שלושתנו. אני ושני, אבא ואני ואחי, הלך לאיזה מקום, ראה תנור, אמר כמה זה עולה, אז זה היה יקר, וזה. אמר לו, אמרת שלומי, לא יודע איך קנה, יום אחד יום, והביתה, בום, תנור נמצא שם, מה זה? תנור אופי, קניתי לך. ואז בקושי הרב חי מפרוטות. כל כך היה חשוב לשמח אותה. בטח. אני אומר לך, כשאדם באמת, כל החיים שלו הם מכוונים, יש לו זמן להכל. מה זה מכוונים? והוא, יש לו... אני יכול להסביר לך, באמת אני לא יכול להסביר לך. אבל שום דבר לא, שום רגע לא היה מבוזבז. שום רגע לא היה מבוזבז.
זה לא שלא היה יושב. היה רואה אותי ב-12 בלילה יושב לומד, היום מספיק ללמוד, לך לישון. לך לישון. יש לך מחר בוקר, צריך לקום. ההנהגה הייתה כאילו עת לכל דבר? כן. עת לכל דבר, כל אחד הזמן שלו, כל הדבר שלו. אף פעם לא היה אבא של, לא היה אבא של לחץ. אף פעם לא היה לחץ. הרגשתם, שוב, מכל הטיול הנפלא הזה שאנחנו עושים ומכירים אנשים שהכירו את הרב, איך אתה בתור ילד, עם, בתור ילד גם מבוגר, בתור רב, הרב שמואל של היום, איך זה לחיות עם מקובל? זאת אומרת, לא הצלחת במבחן, או אתה לא יודע, אבא, תתפלל עליי. אני אספר לך, אני יכול לספר לך מיליון סיפורים, אבל באופן כללי שדע לך, פעם שבתי ודיברתי עם אחי הגדול, אז הוא אמר לי, אתה יודע, אנחנו מכירים את אבא רק עכשיו, וזה נכון, כי אין יום שאנחנו לא שומעים על אבא סיפורים. הוא אמר לי, אחי הגדול, אתה יודע למה אבא הסתיר את זה מאיתנו? כי אם היינו יודעים שזה המצב, לא היינו יכולים לחיות איתו. אבל למשל, כולנו ידענו שהוא קורא אותנו, קורא את המחשבות שלנו. כל הילדים והנכדים ידעו את זה. באיזשהו שלב ידענו את זה, הרגשנו. אתה לא מדבר, הוא כבר אומר לך מה אתה רוצה. הוא עונה לך תשובה לפני ששוצא שואל. זה היה תמיד או בהתנגשויות כאלה? תמיד, לא, תמיד. בטבעי, לא בתגיד... אתה בא, אתה צמא, הוא אומר לך בוא תשתה מים. הוא היה מכין לך, מישהו היה מגיע, היה מכין לו אוכל, אתה יודע. לא אכלת, בוא. איפה אתה יודע שלא אכלתי, כן. לא שואלי, אתה לא שואלי. לא, הוא ידע. כן, ככה. הוא היה מאוד רגיש לאנשים. אבל כל מי שהכיר אותו, שמענו את זה שוב, אחרי שהרב הסתלק. כולם ידעו שהרב מרגיש שמישהו טבל או לא טבל. אתה יודע, זה כולם ידעו את זה. לא נעים לספר את זה, אבל פתאום אתה שומע איזה 10, 20, 30 אנשים שידעו שהרב ידע. הוא כל מיני דברים מהסוג הזה, הוא היה קורא אותנו. אבל זה לא היה התחושה של מועקה, כאילו מישהו פולש אליך. בכלל לא. ממש לא. אף אחד לא סיפר לך בתור ילד איזה סיפור מופת על אבא? כן, בטח יש סיפור. סיפור? בטח סיפור. אבל הוא היה כל כך אבא, שזה לא אימם את התחושה של ה... של ה... הוא היה כל כך אוהב, כל כך רגיש, כל כך לא מעיק, כל כך לא מעיק, שזה בכלל לא הרגשת שזה כאילו מאמיס עליך משהו. הרב יכול לסכם לנו, סתם, לסכם איזה... היום אני בתור אבא, זה קשה, כי זה בסך הכל זכיתם בחיים, כל החיים הוא היה איתכם. אבל הנהגות, כמה הנהגות חשובות? אין סוף. אני רוצה לומר לך שאני כל פעם שאני שומע סיפור על הרב, אני אומר על עצמי היום, מה אני לומד מזה? כל דבר. והמון דברים שיניתי בחיים שלי, ב4 חודשים האחרונים. המון. עם הילדים? עם עצמי, עם הילדים שלי, עם... עכשיו כבר נכדים, חביבי. אבל עם אנשים. אני אגיד לך דבר פשוט. אני פעם הייתי מדבר עם אנשים, ותוך כדי הוא כותב תשובות, ותוך כדי עונה אס-אמסים, ותוך כדי, לא יודע מה, עושה דברים אחרים, נצל זמן. היום אני לא אומר לך בחיים, כי זה... מסתדר. משלל מאוד, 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 שכל בן אדם שמגיע לה יקבל את כל התשומת לב שבעולם. תשמע, יש היום אנשים, כל מיני אנשים חלקאים ונדכאים, עונותניקים כאלה, שלפעמים אתה אומר, לא, עזב אותי. אין לי כוח שלך. אני הראש לי מפוצץ כבר. אני כל יום אני... הרב לא היה עושה דבר כזה. היה כל אדם, לא משנה מי. גם אני לא בדיוק הכי גדול. כי הוא מקשיב לו בתשומת לב, כאילו... כל הזמן שבעולם בשבילו. ואיך אתם כילדים? אתם כעסתם על ה-200 מי שלוקחים את אבא, ואולי גם כאלה שסתם באים לשאול שאלות? כי גם יצא לנו להתקל עם אנשים שאמרו פירוש. אנחנו באנו, לשאול שאלות שאפילו ספק ידענו את התשובה כדי להגיע לרב, להיות, לבלות איתו את ה-20 שניות, את החצי דקה של התשובה הזאת. אתם לא כעסתם? אני לא כעס, לא זוכר אף פעם כעס. לא זוכר את המקום הזה.
היו רגעים שכעסתי לאבא שלי, אבל לא על זה. תשמע, בתור ילד... לא על אבא, דווקא על האנשים, אני... לא, לא, לא. היינו לפעמים מרדנים, אבל זה לא כמו כל ילד. והרב היה נותן לנו את כל המקום גם למרוד. אתה רוצה למרוד? בכיף. הוא סיפר לנו פעם על הגמרא שמספרת על מישהו, שחכם אחד שהילדים שלו היו כאלה עצבנים, היה קונה להם כלי חרס שבורים, סדוקים, כדי לשבור אותם. כך תשבור, תרגיש טוב. כאילו... אולי זה התופים של אח שלך, זה המטרה. ספר לך סיפור שאחותי סיפרה לי. אני אף פעם, אף פעם את הסיפור הזה לא ידעתי. היא סיפרה לי אותו ממש עכשיו, לא מזמן. שכבר אנחנו כבר גדלנו ויצאנו מהבית, והיא הייתה ילדה קטנה, אחותי הקטנה, כבר לא קטנה כל כך, אבל. והיא סיפרה לי שיום יום אחד, ככה בשעה 9:15, היה פה כבר מזכיר, והוא אמר לאנשים, זהו, הרב צריך ללכת לבית הדין, אין זמן, כולם הביתה. מי שלא הספיק, שיבוא מחר. ויש שם איזה שחת, אומרת, אני לא יכולה, אני חייבת עכשיו, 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 עכשיו. אז הרב אומר, אז המזכיר אומר לה, אין מה עכשיו, הרב צריך לבית הדין, צריך לאכול משהו, לשתות משהו, תבוא מחר. היא אומרת, לא, זה פיקוח נפש, אני חייבת עכשיו. והתחיל ויכוח בפרוסדור, והרב יוצא ואומר, רגע, מה קרה? היא אומרת, לא, הרב, אני חייבת עכשיו, זה פיקוח נפש. אבל לא, לא, תכנסי. אחותי מספרת לי, אני שמעת ויכוח, אז היא רצה מהחדר לראות מה קורה. והיא רואה את הקטע הזה שהרב אומר לה, טוב, תכנסי. היא הולכת להקשיב מה זה פיקוח נפש. ואז היא שומעת שהאישה אומרת לרב, הרב, תראה, יש לי חתולה. והיא יומיים כבר לא אוכלת. ואני מפחד שהיא תמות. מפחדת שהיא תמות. מה אתה, מה... רוב בן אדם אולי היו צוחקים, לא? זה פיקוח נפש? ואתה מסתכלת על אבא שלי, ואני רואה שהוא לא צוחק. לא, לא, לא בפנים וגם לא בלב. מקשיב לה. ואומר לה, אולי תתני אוכל כזה, אולי אוכל כזה, אולי... נתן לה כל מיני עצות איך לטפל בחתולה שלה. ובסוף היא אמר לה, תראי, אם את רואה עוד יומיים שלא אוכלת, תחזרי ותגידי לי מה קורה. זה חשוב לי לדעת. הבנתי. זה אולי המויפת הכי גדול ש... שמע עד הסוף. קיצור, האישה ככה, ומישהו יקשיב לה, שאתה הולכת, ואז המזכיר ניגש לרב ואומר לו, הרב, אני לא מבין. זה כל כך חשוב שבגלל זה... ועוד הרב קרא לה עוד יומיים לחזור. כן, מה? הוא אומר לו, תקשיב, זאת השאלה הכי חשובה, אולי בין החשובות ביותר ששאלו אותי היום. למה? אז הוא אומר, תראה, אישה בודדה. הנפש שלה קשורה בחתול. החתול חולה, היא חולה. חתול ימות, היא מי יודע מה יקרה לה. אני את הסיפור לא ידעתי. אחותי סיפרה לי. עכשיו. עכשיו, כי היא מנסה ככה לשחזר מה אבא נתן לה. פתאום הסיפור הזה צף לה, אתה יודע. כי האמת היא שחייתם במציאות. כל כך, אני מבחוץ יכול להגיד, כאילו, אל-טבעית. חייתם במציאות מיוחדת מאוד, ורק עכשיו אפשר להבין אותה? אם אפשר להבין אותה בכלל? כן, ממש כך. אתה פתאום, החיים נראים לך... פתאום אתה מבין שזה דברים לא פשוטים. אתה, כי, האבא הלך, נשארו הסיפורים, נשארה הדמות. נשאר משהו שאיר לנו. אנחנו פתאום ככה מסים לאסוף מהר את מה שנשאר.